שלום וברכה לכל הצופים. אנחנו במשך החיים עוברים איסורים, קשיים, צרות. ישנו פתגם עממי שאומר, כשם שאין דג בלי עצמות, כך אין אדם בלי צרות. ישנם קשיים, השאלה איך מתמודדים עם זה. התשובה לזה, ברגע שאנחנו נדע מדוע באות כל הצרות האלו, ומה המטרה, מה התכלית שלהם, כשאנחנו נבין את המשמעות ואת המעלה של האיסורים, אז אנחנו נוכל להתמודד עם זה ביתר קלות. ואם אתם תסתכלו ותראו, אנשים שהם חיים עם אמונה, שומרי תורה ומצוות, הם חיים והם יכולים להתמודד עם כל האיסורים ביתר קלות. בואו נראה את ההשקפה של חז"ל, את דברי חז"ל, על הנושא הזה של צרות ואיסורים. כתוב בפסוק, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת. שירה. על מה זה נאמר שירה? אתם יודעים על מה זה כתוב שירה? על פרשת האזינו. פרשת האזינו, מתחילתה ועד סופה, זה, נקרא לזה אולי כללות, זה כל הפרשת התוכחה. פרשה שהיא אומרת, אם חס ושלום עם ישראל לא ישמרו תורה ומצוות, יהיה א', ב', ג', ד'. נשאלת השאלה, לזה קוראים שירה? וכמה וכמה פעמים הפסוק משתמש על פרשת האזינו במילה שירה. מדוע זה שירה? אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה. זוג הורים ששנים רבות לא היה להם ילד, לא זכו לפרי בטן. הלכו להרבה רבנים שהתפללו עליהם ודרשו ברופאים עד שבסוף זכו, נולד להם בן אחד. כמובן פינקו אותו, נתנו לו חדר פרטי, מילאו אותו בכל המשחקים שיש בחנות, והילד הזה גדל לצערנו בתור מפונק. לא שומע לאביו, לא שומע לאמו. האמא מרוב צער שהוא כל כך גרם לה, כל כך הרבה צער, כבר היא נפטרה והלכה לבית עולמה. ורק האבא נשאר. כמה שהאבא מדבר עם הילד, תתנהג טוב, תהיה ילד טוב, הוא לא מוכן. הילד גדל, נהיה נער, הוא נהיה בחור. מצא לו חברים, שהחברים האלה מאוד נהנו, שיש לו כל כך הרבה כסף, כי ההורים שלו היו עשירים. וכל דבר היה לו, אז הם התחברו אליו, והוא יידרדר לפשע ולסמים ולכל דבר. האבא היה מצטער ומרוב צער הוא נפטר. בא הבן ללוויה, אמר קדיש, בכה, אבל בלב היה שמח. אמר יופי, אבא הזה כל הזמן מטריד אותי, אומר לי אל תעשה את זה ואל תעשה את זה, וכל הזמן הוא מגביל אותי. עכשיו, חופשי על הבר, יכול לעשות מה שאני רוצה. באמצע השיבה, פתאום נכנס אדם, יש לו עניבה, משקפיים עגולות, וככה נראה אדם מכובד. אני עורך דין. מי זה פלוני אלמוני? אמרו, זה הנה זה הבן. אומר לו, תשב, אני חייב לדבר איתך משהו. הוציא מהכיס שלו צוואה, שאבא שלו כתב בחיים, אומר לו, תראה מה אבא שלך כתב. אבא שלך כתב שהוא לא מרשה שאתה תיקח אפילו שקל אחד מכל העושר שלו. הכל הוא שומר את זה אצלי, בנאמנות. ואתה לא מקבל כלום. רק ביום השנה הוא מרשה לך להיכנס לארמון של האבא, וחוץ מזה אתה לא יכול אפילו להיכנס לארמון. אם כן, אומר לו העורך דין, בבקשה, אתה מכובד לקחת את כל הדברים שלך ולצאת מהבית. התחיל הבן לבכות, מה זה? כלום הוא לא נתן לי, אפילו הוא לא מרשה לי להיות בבית. יצא בחוץ, וכל החברים, כולם,
המשיכו להיות חברים שלו, עד שהם גילו שהבן אדם הזה כבר אין לו שום כסף. הוא לא עשיר בכלל. ואז פתאום התחילו להגיד לו, רגע, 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 אתה חייב לי 1,000 שקל, תביא. אין לי. תביא, אתה חייב לי $1,000. הוא חי חיי הוללות. והיה לו חובות גדולים. אמר לכולם, חכו, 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 אל תעשו לי כלום. בסוף השנה, אני יכול להיכנס פעם אחת לארמון, אז תחכו, אני אכנס לארמון, אני יוצא משם, בטח אבא שלי השאיר לי שם חבילה של מזומנים, אני אחלק לכם. טוב, כולם אמרו, אנחנו מחכים, הגיע יום השנה, כל בעלי החובות עומדים מחוץ לבית, והוא נכנס, והנה הוא נכנס, הוא קודם כל מסתכל על המטבח, איפה שאמא שלו הייתה, הוא מתחיל לבכות, אוי, חבל, הרגתי את אמא שלי, כמה הייתה טובה, כמה דאגה לי, וכמה גרמתי לצער, ואז הוא נכנס לסלון, והוא רואה שם את הספרייה של אבא שלו, ואת הספרים עדיין מונחים על השולחן, וואי, חבל, אבא כל כך טוב היה, כזה צדיק, ואני גרמתי לו כל כך צער. נכנס לעוד חדר, והנה פתאום הוא רואה מעטפה. מה כתוב על המעטפה? לכבוד בני היקר יעקב. הוא פותח, חשב, בטח יש שם איזה חבילה של שטרות, לא, יש שם דף, מה כתוב בדף? שלום לך בני יעקב, אני רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהב אותך, ואני יודע שעכשיו שאתה נכנסת לפה, אני מתאר לעצמי שכל הנושים הם נמצאים מבחוץ, וכולם רוצים להרוג אותך, כי אתה חייב להם הרבה כסף. אז תשמע, לטובתך, כדאי לך להתאבד. היה בהלם. כותב לו אבא שלו עוד כמה שורות. יש פה דלת נסתרת מאחורי הספרייה, תפתח אותה. הכנתי לך חוט תליה, תתלה את עצמך. למה לך צרות? למה לך סבל? וככה, תלך מן העולם צורה נקייה וחלקה. הוא התחיל לבכות בכי תמרורים, זה מה שאבא שלי נותן לי. במקום כסף, אז הוא נותן לי להתאבד, הוא מביא לי חוט תלייה. אבל הוא חשב, אמר, אבא צודק, זה הפתרון הכי טוב. ככה אני פטר מהעולם, מכל הצרות, ואני אצא בחוץ, יארגו אותו שם. מזיז את הספרייה, פותח את הדלת, רואה חוט תלייה, התחיל לקרוא קריאת שמע, להגיד וידוי, מתחרט, חבל, למה הגעתי למצב הזה, ואיזה חרטה, הייתי מתנהג טוב, הייתי היום מיליונר, הייתי עשיר, ככה אני צריך לגמור את החיים שלי. בצער רב הוא עולה על השולחן, והוא שם את החבל מסביב לצוואר, חושב שזה הרגעים האחרונים, אבל פתאום החבל נפל, החבל לא היה קשור טוב, וגם הוא בעצמו נפל. אומר לי, גם למות אפשר למות בקלות. אבל פתאום הוא רואה שמהתקרה נפל יחד עם החבל עוד איזה מעטפה. הוא מלקק את הפצעים, פותח את ה... מעטפה לכבוד בני היקר יעקב. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהב אותך. ואני רוצה לתת לך את כל העושר שזה יהיה רק לך. אז למה עשיתי לך את כל הצער הזה? אני ידעתי שאם אתה תבוא ישר אחרי הפטירה ותיכנס ותיקח את כל הירושה הגדולה הזאת, אתה תבזבז אותה בתוך חודש, תחיה חיי הוללות, ובסוף אתה תהפך לבעל חוב גדול מאוד. דאגתי לך. לכן לימדתי אותך את המוסר, ועשיתי לך את הדבר הזה, שאתה תדע מה זה כסף, ואתה התחרטת, ואמרת את הוידוי, וקראת קריאת שמע. עכשיו
תוציא את הבלטה, השנייה משמאל, תרים אותה, מתחת לזה יש צו ירושה, הארמון שלך, כל הכסף שמופקד בנאמנות אצל העורך דין, אין לאף אחד מה לעשות איתו, הכל שייך לך. אז הוא לקח את כל הירושה ושמח בה. אז מה אנחנו רואים פה? בהתחלה הוא חשב שהצו שהביא העורך דין זה לרעתו. אתה לא מקבל כלום. בסוף הוא הבין שדווקא הצו הזה הוא לטובתו, כדי שהוא יחיה. החיים שלו הם חיים של פוקוס, במקום חיי עוללות. נהיה בן אדם. לכן התורה לפרשת האזינו, פרשת התוכחה, היא דווקא קוראה לזה שירה. כי אם לא היה את כל האיסורים, אם לא היו את כל הצרות האלו, עם ישראל היה חי אחרי שירות ליבו, עושה מה שבא לו, ואחר כך שהיה מגיע אחרי 120 לעולם הבא, היה רואה, וואי, חייתי בטעות. כשישנם את האיסורים, האיסורים הם לטובתו של האדם. זה תמרורים. תעצור. תחשוב. למה האדם מקבל איסורים? בגלל שהוא לא יתנהג כמו שצריך. אז בן אדם, הוא מתחרט, חוזר בתשובה, ואז כל העושר של החיים פתוח לפניו. ברגע שאנחנו יודעים שזו המשמעות של האיסורים, אז אפשר להתמודד איתם יותר טוב. אפשר להתמודד ולהגיד, נכון שזה איסורים, וזה קשה וזה כואב, אבל זה לא סתם. יש לזה מטרה. בשביל לחפר את האבונות. בשביל להוות תמרור ועזרה, לא להמשיך באותו הדרך העקומה. ואז הבן אדם, הוא מתמודד, והוא יכול להיות אפילו שמח באיסורים. בואו נראה את דברי חז"ל על האיסורים. מה חז"ל אומרים? בגמרא במסרת ברכות דף ה' עמוד א', ישנו עמוד שלם שמדבר על הנושא של איסורים. אנחנו במסגרת התוכנית שלנו, מעיינות חז"ל, אנחנו באמת נראה שחז"ל זה מעיין, שהם דיברו על כל נושא שיש בעולם, ונתנו לזה את המשמעות ואת ההסתכלות הנכונה. אומרים חז"ל, נאמר ברית במלח ונאמר ברית באיסורים. מה ברית האמור במלח? מלח ממתקת את הבשר? אף ברית האמור ביסורין, ייסורין ממרקים כל עוונותיו של אדם. כתוב את המילה ברית במלח, וכתוב את המילה ברית גם ביסורין. חז"ל לומדים, אם אותה מילה כתובה בשני מקומות, אז יש מה ללמוד אחד מהשני. אנחנו לומדים, כמו שהמלח הוא ממתק את הבשר, מוציא את כל אדם, מתוך הבשר, אותו דבר גם כן, האיסורים הם ממרקים עוונותיו של אדם. הם עושים דבר טוב, מוציאים את כל העוונות של האדם, מחפרים עוונותיו של אדם. ולכן, חז"ל אומרים, אם רואה אדם שאיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. דבר ראשון, אדם רואה שיש עליו, יש לו איסורים, הוא חייב לבדוק איזה דבר רע הוא עשה. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. אדם חיפש, רואה, לא, הכל אני מושלם. אז אומרים, תתלה בביטול תורה. ביטול תורה זו מצווה שאנחנו מחויבים הרבה ללמוד במשך היום והלילה. אז אם אדם הוא ראה שאין איזו עבירה גלויה שעליה הוא עבר, אז הוא ידע שישנה, יכול להיות שהוא חטא בביטול תורה. אומרת הגמרא, ואם תלה ולא מצא, בידוע שאיסורים של אהבה הם, שנאמר כי את אשר יאהב אדוני יוכיח. שימו לב, פה חז"ל מגלים לנו עוד דבר. לפעמים אדם לא חטא. ישנו מושג שנקרא איסורים של אהבה. הקדוש ברוך הוא רוצה להגדיל את שכרו של האדם בעולם הבא, ולכן הוא מביא לו איסורים. ואז ברגע שהוא מגיע לעולם הבא, אז יותר ויותר גדל שכרו. האיסורים האלו הם לא לאנשים כמונו.
זה רק בשביל אנשים צדיקים, קדושי עליון, כל כך תאורים וקדושים, שאז הקדוש ברוך הוא יודע שהם רוצים עוד יותר להגדיל את שכרם בעולם הבא, הוא נותן להם איסורים. אבל אנחנו רואים, כתוב, כי את אשר יאהב השם יוכיח. אנחנו חושבים שאם אדם הוא סובל, כנראה שהשם שנא אותו, רוצה להרחיק אותו. להפך, את מי שהשם אוהב, דווקא אותו הוא מוכיח. אם יש איזה בגד שהוא לגמרי מלוכלך, אז לא דואגים לנקות אותו. לוקחים אותו וזורקים אותו לפח האשפה. אבל אם יש בגד נקי וטוב, ויש בו איזה לכלוך אחד, מנקים. אם יש איזה אדם שבכלל הקדוש ברוך הוא רואה שהוא לא רע, הוא לא מטפל בו. זה בעולם הבא. אבל אדם שהוא טוב, הוא חיובי, אבל הוא עשה, פה הוא שגג, פה הוא טעה. הקדוש ברוך הוא, אותו הוא מייסר דווקא בשביל לחפר לו את אותו אבון, את אשר יאהב השם יוכיח. והגמרא אומרת, כל שהקדוש ברוך הוא חפץ בו, מדכאו בייסורים. אתם רואים? אותו מה שאנחנו דיברנו עכשיו. מי שהקדוש ברוך הוא דווקא הוא רוצה בו, אוהב אותו, אז הוא נותן לו את העניין של הייסורים. גמרא מספרת סיפור שימחיש לנו איך חכמי ישראל הסתכלו וראו שכל פעם שבא אליהם איזה צרה, יש להם איזה קושי, זה לא סתם. הם צריכים לעשות חשבון נפש. גמרא מספרת, רב הונה החמיצו לו 400 חביות יין. באו הרבנים ואמרו לו, כבודו צריך לערוך חשבון נפש. אמר להם, סליחה, מה אתם חושבים, שאני חשוד באיזה משהו שאני לא בסדר? אמרו לו חכמי ישראל, וכי הקדוש ברוך הוא חשוד שהוא סתם הביא לך? סתם החמיצו לך יין? הקדוש ברוך הוא עשה דין ללא דין? אז הוא קיבל את הדברים, אמר, אתם צודקים, כן? אז אני מבין מתוך דבריכם שאתם אומרים שאני ארוך חשבון נפש, שמעתם עליי משהו. מה שמעתם? אמרו לו, שמענו שאתה והאריס שלך, מה זה אריס? אריס שרב הונה נתן למישהו את השדה של הגפן ואת הכרם של הענבים, ואמר לו, מה שיגדל ומה שיצא, חצי חצי. אתה נותן לאריס שלך חצי מהענבים, אבל מהזמורות זה גם שווה כסף, היו מסיקים בזה, בזה אתה לא נותן לו חצי. אז הוא אמר להם, אתם יודעים למה אני לא נותן לו חצי? כי הוא גונב לי הרבה. אז הוא גונב לי, אז אני משלים מכיוון אחר. אמרו לו, יש פתגם שאומר ככה, אם אתה גונב מהגנב, אתה באמת פטור, אבל עדיין טעם של גניבה יש לך ביד. לכן, לרום העלתו של כבודו, זה לא מתאים שאתה מתחשבן איתו. רב הונה שמע את זה, אמר, אני מקבל עליי שבאמת אני אתן לו חצי גם מהזמורות. אומרת הגמרא, נעשה נס רק ברגע שהוא קיבל על עצמו, שכבר הוא לא יגנוב יותר, והוא יחזיר לו גם את החצי של הזמורות להריס, באותו הרגע, ה-400 חביות יין שהחמיצו, חזרו להיות יין. ויש אומרים שזה לא נעשה נס כזה גלוי, אלא פתאום התייקרר החומץ, והוא נהיה מחיר של יין. ואז ממילא הוא לא הפסיד. ובאמת אם אנחנו מסתכלים, רואים שחכמי ישראל, ככה תמיד הם היו מתנהגים. חכמי ישראל היו יודעים, שאם בא להם איזה צרה, איזושהי צרה, צריכים לערוך חשבון נפש. ישנו איזה סרטון מאוד מרגש שרץ ברשת, מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, כאב לו הגב, בא לבקר אותו הרב שיינברג. אז הרב עובדיה יוסף בוכה ובוכה. אז אומר לו הרב שיינברג, אל תבכה, אל תבכה.
אומר לו הרב עובדיה יוסף, משפט מזעזע. אומר, כתוב, אין איסורים ללא אבון. אם אני סובל, אז זה בגלל איזה אבון, על זה אני בוכה. ועוד דבר הוא אמר לו, משפט מאוד מזעזע, אני לא בוכה על האיסורים, אבל אני בוכה שאני לא יכול ללמוד תורה. זה דרגה גבוהה של חכמי ישראל. מסופר, היה איש אחד, היה לו הרבה איסורים, היו לו הרבה איסורים, ואז הוא החליט שהוא יבוא לרב המקובל, הרב שלום שרעבי, הרשש, זכר צדיק לברכה, הוא יבקש ממנו שיציל אותו כבר מן האיסורים. הוא הגיע לבית המדרש, רואה את הרשש, הוא יושב ומוסר שיעור לתלמידים. אז הוא לא רצה להפריע, הוא ישב בצד וחיכה עד לסיום השיעור. והנה, בינתיים, הוא מתנמנם ונרדם. ומה הוא רואה בחלום שלו? הוא רואה שהוא בעצמו נפטר, ולוקחים אותו לבית דין של מעלה. והנה, יושב שם אב בית הדין, בעולם העליון, ומונחות שני כפות מוזניים לפניו, באחת אמרו להביא את כל המצוות, ובשנייה לשים את כל העבירות. כשהביאו את העבירות, זה היו ארגזים, מלאכים שחורים שנוצרו מן העבורנות, היו גדולים, שמו אותם על כף מוזניים אחת, והכף שקעה. אחר כך אמרו להביא את המצוות, אז באו כמה מלאכים לבנים, אבל כאלה חלשים, הוא לא עשה מצוות ככה בשמחה, הוא עשה אותם חצי, אז הם באו ושמו אותם על הכף השנייה, היא לא יכלה להכריע את הכף לטובה. אבל אז אמרו, אתם יודעים, הוא סבל הרבה איסורים, תביאו את האיסורים. פתאום באו מלאכים ככה, שמנים גדולים. של האיסורים, שמו אותם על הכף השנייה. מתחיל להתאזן. מביאים עוד איסורים, מתאזן. ואז היא הגיעה כמעט, כמעט, שהכף של הזכויות היא מכרעת. אבל עדיין לא. אז הוא שומע את עצמו צועק בתוך החלום, נו, תביאו עוד איסורים, תביאו עוד איסורים. אומרים, אין, לא, עוד קצת, עשו טובה, תביאו עוד קצת. ואז הוא התעורר מהחלום. אז הוא הבין שרצו להראות לו שהאיסורים הם לטובתו. כדי שבמאזן שבעולם הבא, יהיה לו מאזן לטובה. אז הוא אפילו לא פנה לרשש, לקח את הרגליים שלו והלך. ברגע שאנחנו נדע את המטרה של האיסורים, את המעלה של האיסורים, שהם לא באים סתם, הם מחפרים את ההבנות של האדם, אז אנחנו נתמודד עם זה בהצלחה.